ואמר רבי יוחנן, ואמר רבי יוחנן משום רבי אליעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקמו נכסיו ייטה בהם עץ אילן, כן? הדר, נכון. שנאמר אדיר במרום השם. הנה תשמעו גמרא מטורפת. למה אני צריך לנטוע בבית שלי עץ אילן? כדי שבבית שלי יתקיים הבית, ישמר הבית. למה? איזה שאלה. מי שיענד על זה, זה כפר עליו, הבן שלי בשבת. בשבת למדנו, הראשון שאמר את זה. כמעט אכלתי אותו מנשיקות. או, או, איזה שאלה. תשמע, אתה כפר עליך, אתה פלפל. נכון, יש עכשיו בטיקטוק רץ איזה סרטון, שאחד שאוכל פלפל כזה קטן ובא לו למות 7 דקות רצוף. אתה הפלפל החריף הזה, כפר עליך. הלאה, שמע מה שאלת. תראה, תראה, אני קורא. ואמר רבי יוחנן, משום רבי אליעזר ברבי שמעון, הרוצה שיתקיימו, שישמרו נכסיו, איתה בהן אדר, אדר, עצי אדר, עצי אילן, עצים שמביאים פרי. למה? ואם אין לו, אם אין לו גינה, פשט הגמרא, פשט הגמרא, מאיר, משה, תקשיבו. פשט הגמרא, זה אם אדם עובר בשדה, עכשיו, תקשיב, פעם היה שדות מלא, כן, שדות של אירוסים, מלא. ועכשיו אתה עובר בשדה, מה אתה בטוח שהשדה זה מופקר? אתה שנוסע בעליות פה לצפון, כן, אתה בא מגולני, מלא שדות, אין בהם כלום. משה, מה אתה אומר, שייכות למישהו או לא שייכות? שייכות. איך אתה יודע? עכשיו אני בדרך, אני עכשיו, אני יוצא שמאלה מכיוון טבריה לכיוון, נוסע לקיבוץ לוי. בצד ימין יש לך שדה בלי כלום. הכל קיבוץ לוי שייך לקיבוץ. אוקיי, הגענו למקום, הגענו לסבך אותך עוד פעם, הגענו לקיבוץ נבי, לקיבוץ, אין קיבוץ, כלום בדרך, רק, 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 סתם, שדה, למי הוא שייך, אתה יודע? לא. או, אבל אם היית רואה בו איזה עץ עם תפוז או שדרה של תפוזים, מה היית אומר? למה? אומרת הגמרא, מי שנוטע עץ בשדהו, מונע את הגזלן לגזול ממנו, שמה לא יגזול שדהו. למה? מה אתה אומר? רגע, את העץ הזה מישהו נטע פה. אם הוא נטע פה, סימן שייך למישהו. זה פשט הגמרא. סוד הגמרא, מה? אני חוזר. הרוצה שיתקיימו נכסיו איתה בהן עצי אילן. עצי, מי שמע מה שמביא פרי. אדר, עדר, אדר, א' ד' רש. מה הסוד? מי אמר את זה? חיים שלי אתה. זה אחיך הקטן, בוא תקשיב. מי שרוצה שהבית שלו יהיה שמור ויתקיים ולא יתפרק, מי שרוצה שהבית שלו תמיד יהיה שמור ויתקיים ולא יישבר, שיכניס מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה, תכניס הבית השמחה, הבית הזה שמור כל החיים. אם אתה מכניס הבית השמחה, הבית שלך שמור. אם אתה מכניס הבית השמחה, הבית שלך יתקיים. אם אתה מכניס הביתה תמיד מצב רוח טוב ואושר, הבית שלך יהיה מאושר. אבל אם תכניס הביתה כל הזמן רמה ולא טוב לי ונמאס לי ולא יכול לסבול אותך ולא סובלת אותך ואני חולה איתך והשם ייקח אותך, השם ייקח אותך. נכנס הביתה, היא ממומרת! מה יש לאמא שלך? למה חזרת אחת? אבל אני עובד! על מי? מילה ראשונה, מה יוצא אתך? די, עזבי אותי, לא יעזוב אותה, תיתן לי דין. מה, את אלוהים? באמא שלך. אופרה, יש היום אנשים? שממך לי? הגבר אומר לי שאתה בוא נצא קצת. לא. אבל בא לי קצת לצאת, אין צורך. אבל הוא אומר לו, תקשיבי, מה היובש הזה? בואי קצת, תזרמי קצת. אתה לא, את כאילו מה, אתה לא קולט כאילו? תעזוב אותי, אני לא מצב רוח. מתי היית פעם בכל יום במצב רוח? קוש קוש. הבית הזה יישבר, מאיר. בית שאישה ממורמרת, בית... לצערי, לצערי, את אומרת זה בתור אישה, אם הייתי אומר את זה, הייתם גומרים אותי. אופרה, דעת למה, למה, למה את אימא יקרה, למה? כי את אוסולניקית, אופרה. את מהשתבח שמו לעד של טבריה, את בן פורת יוסף. אופרה, יש גם גברים כאלה. נכון, אין בן מים. יש גם גברים כאלה, יש גם...
מה, חייב? דודו, חייב קצת להיות בצד שלהם כפרה עליך, מה? אי אפשר קצת... אתה רוצה פעם בני רק גברים, אז אמרו, לא נעים. לא, לא, גם גברים אני אומר לך, מה? וואלה, השם עדי, אני מכיר מישהו. נשוי 16 שנה, אני לא זוכר, 16 שנה. אשתו מעידה לי. מעידה לי, מתוך 16 שנה, 15 שנה וחצי, הוא ממורמר. אני זה חבקי אותה, יצחה חיבוק. מה, דודו, זה קשה. כל דבר, אתה בא הביתה, זה לא, זה כן, זה... כל הזמן עצבים. אתה אומר את זה משהו מצחיק. את מי ניסית? את אמא שלך, היא לא פה פשוט. מה תגיד לו? אתה יודע מה זה לחיות עם אדם שבתוך הבית אין שמחה, אין בית. הבית הזה מפורק, יקחו אותו. זה הסוד של הגמרא.